חברים, כאן בל, תסתכל על המסך. בל. אוקיי, אז בקיצר, אני רציתי להגיד לכם בדיוק שהיום זה יום ההופעה הגדול שלי, אוקיי? וחוץ מזה, מי שידע שהלה עברה לשולחן של גדולים סוף סוף, והולכים לזרוק את השולחן הקטן. עכשיו בואו איתי להופעה. אז עכשיו אני הולכת לעשות לכמה צופים שלי את היום. בואו איתי. בל חושבת שהיא מפורסמת ויש לה צופים. אז בל עכשיו מתכוונת להראות לכם איך היא צועקת על שכנים. תסתכלו עכשיו כמה אני צועקת חזק. כל השכנים ישמעו אותי והם יגידו, היי זו בל. כי אני ממש מפורסמת, רק שתדעו. 3, 4 מה העניינים? תענו, איפה אתם? איפה אתם? זה לא לעניין שאתם מתעלמים ככה מסלב. לא לעניין. בואי יאללה, אנחנו הולכות מכאן ולא חוזרות. אז יאללה חברים, היום לא ממש חשבנו על מה לעלות לכם. סורי שלא חשבנו עליכם עד כדי כך. אז ביי, שמוע, נשיקות.